טוב, אז ערב טוב כמובן. היום אנחנו בעצם בפגישה שלישית מאז פרוץ המלחמה. מיכל הסבה את תשומת ליבי שהיום מתחיל חודש טבת, ואנחנו הולכים לדבר על נושא מאוד מעניין. הנושא זה בעצם הקיום של כל בן אדם באופן אישי, והקיום של קהילה. זה מאוד רלוונטי בימים האלה, בתקופה הזאת, שראינו שקהילות איבדו כל כך הרבה חברים, ואיבדו את הבית שלהם, ואיבדו את האחיזה במה שיש. אז היום אני בעצם, בחלק הראשון אני אגיד כמה מילים על הקיום, ואחר כך אנחנו נעשה איזשהו שיח בנושא. אז נתחיל ונגיד שבעצם כשאנחנו מסתכלים על היקום, אז היקום מורכב מהרבה מאוד גופים, אולי מאין סוף גופים של כוכבים ושמשות וכדורים וכל מיני אלמנטים שיש. כל גוף יש בתוכו תנועה, יש בתוכו חיים, והתנועה הזאת היא נותנת ביטוי בתור ויברציה, רטט, שמשודרת מגוף אחד לשני. כלומר, כל היקום מחובר או מתכתב האחד עם השני. והוויברציה הזאת, התדרים, אלה תדרים, הם מעבירים מידע, ואנחנו בעצם מכנים אותם התדרים של מרכיבי היקום, או התדרים של הבריאה, תדרי הבריאה. ולתדר יש צליל, אבל הרבה פעמים הוא לא נשמע בתוך האוזן שלנו, ולפעמים הוא נשמע, אבל לא בהכרח. ויש לו גם צבע. הצבע מלמד על האורך גל של התדר. עכשיו, התדרים האלה מסתובבים בעצם בין כל הגופים, כולל כדור הארץ, וכולל אלינו. אנחנו מקבלים את התדרים האלה, התדרים האלה נכנסים לתוכנו. הם לא נכנסים בפשטות, כן? כי זה תדרים מאוד חזקים ועוצמתיים, ולנו בגוף יש מתאמים שהם יודעים לקחת את התדר בעוצמה מאוד גבוהה, ולתאם את זה ולהכניס את זה לתוך הגוף, ככה שהתדר הזה בעצם מהדהד בתוך הגוף שלנו. והוא עושה שם משהו, הוא משפיע, התדר, כן? עכשיו, אנחנו לפעמים שומעים בחושים שלנו, או רואים בעיניים שלנו, שומעים באוזניים, רואים בעיניים, או מריחים את התדרים, והם נראים לנו כמו המציאות, חלק מהמציאות. עכשיו, איך אנחנו מגיבים אל התדרים? האם אני מקבלת תדרים עכשיו מהשמש, והתדרים הם חום מאוד חזק, ואני אומרת, וואו, איך אני אוהבת את החום הזה? או שאנשים אומרים, איך אני שונא את הקיץ,
או להפך, איך אני לא אוהב את הקור של החורף, ועוד כל מיני דברים שאנחנו מקבלים לכאורה מהטבע, ואנחנו מגיבים אליהם ברגש. אני אוהב את זה, אני לא אוהב את זה, אני ביקורתי על זה, אני מקבל את זה, אני ביקורתי על זה, אני מקבל את זה, כך הלאה וכך הלאה. זה מפחיד אותי, אני דואג מזה, יש לי סימני שאלה לגבי זה. עכשיו, כשאני מקבלת, או כשבן אדם מקבל את התדר באהבה, פשוט מקבל אותו, אומר, זה כרגע מזג האוויר, למשל, לצורך הדוגמה, אז התדר נכנס לתוך הגוף שלנו, הוא מסתנכרן עם הפעילות הכימית והתקשורתית בתוך הגוף, והוא יוצא מאיתנו לכדור הארץ, והוא יוצא גם לסביבה שלנו. וכשאנחנו לא מקבלים את זה באהבה או בהשלמה, אנחנו מגלים התנגדויות וכך הלאה, אז מה קורה לתדר? התדר הוא כבר לא אותו תדר. הוא עובר או שהמינון שלו נחלש, או שהקצב שלו נחלש, או שהקידוד של המידע שלו לא ממשיך לעבוד כמו שצריך, ואנחנו מרגישים הפרעות בקבלת התדר. נדמה לנו שאלה מחלות. אנחנו תמיד משתמשים במילה מחלה כלפי העניין הזה שקשור בתדרים, ונדמה לנו, אנחנו מרגישים את זה בגוף, כאילו זה מפריע לתקשורת העצבית שבגוף שלנו, או לפעילות הכימית בגוף שלנו. משהו יוצא מאיזון. וכשזה יוצא מאיזון, אנחנו מרגישים בחוסר איזון, ומגיבים כמובן רגשית, מגיבים עם הצ'קרה 4 שלנו, עם החלשות של העוצמות שלנו, ואז אנחנו משדרים את זה לתוך הגוף, וגם לאנשים, וגם לכדור הארץ. אז מה החלק שלנו בהשפעה על התדרים של הבריאה, על התדרים של הקיום? אנחנו לא מעלים בדעתנו שלנו יש השפעה כל כך משמעותית על תדרים שנשלחים אלינו מהאינסוף אפילו, מהשמש, מהירח, מכוכבים, משביל החלב, ממקומות הרבה יותר רחוקים, כן? אז יש לנו בעצם השפעה על מה שקורה, על התדרים שמשודרים מהיקום. עכשיו צריך להגיד שהתדרים לא משודרים רק אלינו, משודרים לכל גוף, זה יכול להיות בעל חיים, זה יכול להיות צומח, עץ גם מקבל את התדרים, פרה מקבלת גם את התדרים, והשאלה הגדולה זה איך מקבלים, איך נותנים לזה, באיזה אופן מתייחסים לזה. אוקיי? אז בעצם אנחנו רואים שיש לנו השפעה על התקשורת התדרית של היקום כולו. לא רק שלנו ולא רק בינינו. אז זה בעצם הנושא. הנושא זה ההשפעה שלנו על לשים לב להשפעה שלנו, לאיך אנחנו מקבלים את הבחוץ אלינו פנימה. עכשיו, כשאנחנו מקבלים את הבחוץ בחוסר איזון, יש דבר אחד שידוע וברור, שאם אנחנו עושים אותו, אז אנחנו מצליחים להחזיר את הדברים לאיזון. והדבר הזה הוא בעצם לעבוד עם השכל, עם ההיגיון, עם ההבנות.
הבנות, או קראנו להם גם התמרות, כן, במקומות מסוימים, הם בעצם הדרך שלנו להחזיר איזונים. ההבנה קורית אצלנו במחשבה כמובן, וקראנו לזה להשתמש במחשבות נשגבות. כשאנחנו משתמשים במחשבות נשגבות, אז אנחנו מצליחים לאזן את התדרים שזורמים אצלנו בגוף. זה קורה באופן אישי לכל אחד, זה קורה גם לקהילות, לקבוצות, לעמים, כי בעצם זה פוגש, בין היתר התדרים פוגשים את הקוד הגנטי שלנו, והקוד הגנטי, אנחנו מגיבים מהקוד הגנטי, בין היתר, כן? וזה, אמרנו כבר במפגש הקודם, שלקבוצת אנשים, שהיא קהילה או עם, יש קוד גנטי דומה, משותף, לעם שלם, או לקהילה שלמה, ולכן בעצם עם שלם יכול להגיב אל תדר מסוים, או בפחד, באבל, ואנחנו רואים בעצם מה קורה בעמים שונים בעקבות דברים שונים שקורים במציאות של העולם שלהם או בתרבות שלהם. אז זה בעצם הקיום, והוא עובר דרכנו ואנחנו חלק ממנו ואנחנו משפיעים עליו. עכשיו אני הייתי מבקשת שנפתח באיזושהי שיחה שאלות, מחשבות, הרהורים, איפה זה פוגש אתכם המחשבה הזאת על תדרי הבריאה שעוברים דרכנו מבחוץ פנימה וההשפעה של הפנים החוצה. אז בבקשה, מעבירה אליכם את רשות הדיבור. שקט דממה, אף אחד לא... טוב, היי לכולם, חג שמח. עלתה לי שאלה תוך כדי שסיפרת והסברת את הדברים. בהנחה שההתנהגות שלנו משפיעה, ויש תדרים נוספים שמשפיעים הלאה, על העם, וזה שולח לכל היקום, לא סבלנו מספיק כאנושות כדי ללמוד ואולי לנסות לשנות משהו, כי המצב עכשיו לא נראה טוב, לא משנה איך מסתכלים על זה. המצב לא נראה טוב, מבחינת כל המלחמות שקורות בכל מקום. אנחנו עכשיו חווים את זה פה בארץ, אבל זה קורה בכל כך הרבה מקומות. וזה כאילו הרוע של ההרג חפים מפשע, ועמים ומשפחות שנהרסות, בכל מקום זה קיים. בשבועות האחרונים, מדי פעם עולה בי מחשבה פתאום לא רק על העם היהודי ומה שהוא חווה, אלא המחשבה פתאום עולה גם כן על המשפחות, על העם הפלסטיני לצורך העניין, ועל הרס ובית וכמו גולה שהם חווים שם, המון הרג ודם ומוות ורע, כל כך הרבה סבל שקורה, שאנחנו חווים כאן. לא סבלנו מספיק כאנושות כדי לעשות איזשהו שינוי? כאילו, מה עוד צריך לקרות בשביל שהשינוי הזה יקרה? כי זה לא נראה, אם אנחנו מסתכלים כל ההיסטוריה, כל המלחמות ומוות ופגיעות מיניות שקרו לכל אורך ההיסטוריה, כאילו איך אפשר להתמלא גם כן באיזושהי אופטימיות או תקווה, להגיד אוקיי, יהיה בסדר, כאילו כרגע זה המצב נראה על הפנים.
שלומית, את רוצה? כן, לא, את מוזמנת. מבחינתי, דווקא העוצמה של הדברים מביאה את האופטימיות, ואני אסביר. זה שאנחנו נמצאים בתקופת שינוי, אני חושבת שזה ברור לכולם. עכשיו, לקראת שינוי, בשביל שהשינוי יתאפשר כאנושות, אנחנו צריכים לעבור, אם זה סגירות קרמטיות, שגם שלנו, להתפתחות הנשמתית שלנו, אני אסביר, נשמה שלא מצליחה לעשות התמרות במשך כמה גלגולים, היא יכולה להגיע כאוטיסט לדוגמה. אנחנו רואים שיש גם המון גדילה מאוד רצינית באחוזי אוטיזם, לפחות 50 שנה האחרונות. ואחד מהסגירות הקרמטיות זה גם להתנדב לרצוח או להירצח. עכשיו זה נשמות שהמון גלגולים לא מצליחות לעשות התמרה ולחבור לאור שנמצא אצל כולנו באופן אוטומטי מלידה. ועכשיו אנחנו גם הרבה דיברנו על האנרגיה הזאת שהאנושות פולטת בהתנהלות הזאת, האנרגיה הקשה הזאת, שבעצם כשאנחנו עובדים, אנחנו עובדים הרבה פעמים על המעטפת, לא על בפנים, על אותה אנרגיה שנשלחת מהאנושות בשביל שהיא תחזור אל האנושות אחרת, ולא תמשיך את המעגל הזה. אז חלק מכל השינויים האלה זה סגירות קרמטיות, שקורות עכשיו בקצב הרבה יותר גדול, כי הכל עכשיו בקצב הרבה יותר גדול, כי אנחנו בזמן שינוי. אז אני דווקא כשאני רואה את העוצמות האלה, ואני מבינה את האינטנסיביות של הדברים, מבחינתי זה רק אומר שאנחנו מתקרבים יותר ויותר בתהליך, אנחנו בעצם בשינוי, אבל עכשיו איך שאנחנו מגיבים כל אחד באופן אישי, ואיזה אנרגיה אנחנו שולחים, ואיזה עבודה מטאפיזית אנחנו עושים, זה משפיע ישירות על השינוי. אז אני מקווה שעניתי לך לגבי השאלה לפחות של מה אני עושה עם העוצמה הזאת? הרי זה מטורף. זה כמו שאתה אומר, זה בכל העולם. זה בכל מקום, כי זו התפתחות שהאנושות מתבקשת לעבור. אז מה אני עושה עם העוצמות האלה? איך אני מתפקד בתוך זה? אז אם אני מבינה שזה חלק מהתהליך של ההאצה שבכלל קורה, אז אני מסתכלת על זה בצורה של, קודם כל להבין את התהליך. כשאני מבין את התהליך, אז יותר קל לי להתנהל מולו. אותו דבר כמו ששלומית אמרה, איך אני מגיב לאותו תדר שמגיע אליי. אז עכשיו התדרים מגיעים אלינו מצד אחד מהיקום, ומצד שני, עכשיו זה, העוצמות של התדרים, בעיקר פה בארץ, הן מטורפות. אני מאמינה שיש את זה בכל אזור שיש לחימה, אבל פה יש איזשהו source, איזשהו מקור שמבקש לצאת. משהו חדש שמבקש לגדול, שזה חלק ממה שקורה באזור שלנו, במדינה שלנו, בנקודה שלנו, מבחינה אנרגטית. אז
אני מקווה שזה נתן לך איזושהי תשובה. זה, כן. אתה יכול לא, לדבר. בגדול, אני חווה הרבה אופטימיות בחיים שלי. יש רגעים של משבר כזה שאני רגע כולי רועד וכזה מסתכל מסביב ונמצא באיזשהו בלגן מחשבתי של מה, מה קורה פה, כאילו, וזה הולך לפה והולך לשם, וכל מיני תמונות ועדויות וכל מיני דברים שפתאום מגיעים אליי. זה כזה וואו וואו וואו, מה קורה פה? וברמה האישית, אם לפני המלחמה הזאת, ותקופה לפני המלחמה, הרגשתי שבא לי להביא המשכיות לעולם הזה, אני לא מרגיש שיש איזשהו רצון להיות אבא פתאום. כי זה לאיזה עולם אני מביא אותו, עם כל כך הרבה שנים, אנחנו חווים כל כך הרבה סבל והכל. משהו בתוכי פשוט נעלם פתאום, וזה כאילו, אז אני אביא, אז תהיה איזושהי המשכיות, וימשיכו להיות מלחמות, וימשיכו להיות כאבים, וימשיכו להיות רציחות ומלחמות בין העמים. אני מבין שיש פה איזושהי התפתחות, אבל כל כך הרבה סבל בדרך לשם. אז אני רוצה להציע לך את המחשבה שהרגשות שאנחנו מייצרים הם המראה שאנחנו נותנים למציאות, או במילים אחרות, זו תפיסת המציאות שלנו. כלומר, זה נכון שאני רואה מסביב, ומסביב אני רואה את הקושי ואת הסבל, ובאמת זו תקופה של מצוקה מאוד גדולה של הרבה אנשים, אבל יחד עם זה אני רואה גם את ההתלכדות ואת ההתאחדות ואת הערבות שאנשים מגלים. פתאום אנשים, בלי שהם ילכו לקורסים, הם מבינים שכולם גוף אחד, ויש לב אחד. בעצם פתאום זה נגלה בלי שאנשים ילכו בכלל ללמוד את זה. אנחנו 10 שנים למדנו כמה כל דבר מחובר, כמה אנחנו מחוברים, כמה העולם מחובר, כל האנושות מחוברת לגוף אחד. ופתאום אנחנו רואים את זה נורא חזק. וכשזה מהדהד לנו בכמויות כאלה, וכמו שחווינו את זה בעוצמה כזאת, אנחנו פוקחים את העיניים, משהו נפקח לנו. ואז אנחנו בעצם, יש לנו את היכולת לשאול, רגע, איך אני מגיב אל המציאות? אני יכול לבחור להגיב בצד של הרגש, של וואי, איזה סבל, איזה כאב, כמה אבל, איזה מצב, זה א', ואני יכול להגיד, וואו, אם נהיה מלוכדים, אם נשמור על האחד הזה, אז בעצם העולם הוא נפלא, איזה יופי, כולם פתאום ביחד, ויוצאים כאלה דברים וכאלה עוצמות. אז עכשיו יש כמו משקל כזה, מה אנשים ייקחו יותר? ייקחו יותר את זה לכיוון של רגשות דואליים, של כאב וסבל, ואז המציאות היא באמת כזאת, כי כמו שאני תופס את המציאות, שם אני נמצא. או שאנשים ילכו לכיוונים של לחפש את הביחד, להיפתח לאנשים, ליצור תקשורת, להיות אחד עם השני, לתמוך, לעזור, לראות איך אני יכול לייצר את האחד הזה. עכשיו, מה הכוונה האחד? זה כשמישהו לידי כואב לו, אני לא מתעלמת מזה שיש כואב לו, אבל אם אני קצת יותר כרגע מחזיקה את עצמי, העוצמות שלי, אני יותר מחזיקה אותן גבוה, ואני אבוא וחבק אותו, ואני אהיה איתו, ואני אתמוך בו, ביחד אנחנו נגיע לאיזה אחד, שזה החלקים שהם גדולים יותר מהשלם, כן?
וזאת המטרה, זאת המטרה שעומדת לנגד עינינו, ושם נמצאת האופטימיות. כי זה יכול להיות כל כך מקסים שנחיה בקהילות, שנעזור אחד לשני, שנשתף, ואם שמת לב, כשהיית לבד, אז באמת היית בדכדוך, הרגשת בדידות, אבל כשפגשת חברים, אז צוחקים ושמחים, ופתאום אוכלים ושותים, ועושים כל מיני דברים, שכשאתה לבד אתה לא עושה אותם. זאת אומרת, הקהילתיות יש לה ערך עליון, וזה מה שבעצם, לשם זה מוביל אותנו. אז תודה. תודה לך, משה. תודה רבה, תודה. גם כן. עוד דבר אחד, משה, אתה אומר כל כך הרבה אלפי שנה. אז קודם כל, לוקח זמן, אנחנו יודעים שאנחנו כבני אדם, התהליכים שקורים לנו, הם כל פעם עוד צעד. זה לא כהרף עין, פתאום שינוי ופתאום התמרה ופתאום המודעות שלנו במקום אחר. עכשיו, כאנושות, התהליכים עוד יותר ארוכים. ופה זה תהליך אנושי שכמובן האישי מושפע, זה הולך לשני הכיוונים, אבל כרגע ההשפעה שלנו כלפי חוץ היא הרבה יותר גדולה מפעם שזה היה יותר משהו פנימי. תודה, תודה על המילים, תודה. כן, תודה משה. אז נראה לי שאני אגיד איזה 2 מילים. שלום לכולם, חג שמח, איזה כיף. דיברת, שלומית, על הקיום, על תדרי הקיום, שפשוט נמצאים פה ואנחנו קולטים אותם. אנחנו בעצם קולטים אותם בחושים שלנו. מה שאני מרגיש לאחרונה זה הרבה התמודדות עם חסד וגבורה, עם הקבלה והנתינה. יש עוד הרבה ספירות וכולם עובדות וכולם חשובות, אבל יש פה את שתי הספירות האלה של מה מהתדרים האלה אני מוכן לקבל, או איזה תדרים אני מוכן לתת להם להיות מה שהם. באמת ומה שאני מרגיש לאחרונה, להכל, וזה מובן, זה המצב שקוראים בו מלא דברים כל הזמן. כל הזמן התרחשות, מלחמה, חטופים, מתים, הרוגים, טילים, דברים לא ידועים. איפה זה שם אותי, ומה אני מוכן לקבל מהדבר הזה, ולמה אני מוכן לתת. זאת אומרת, מה מהמציאות אני מוכן לתת לה להיות מה שהיא. אז אני מרגיש שיש את המשחק הזה כל הזמן. זהו, אז הקריאה שלי פה בעצם היא לשים לב כביכול הפשוטים והראשונים, אתה מגיע לרמה הכי פשוטה, איך לעשות את זה. אז בואו נשים לב לדברים הראשוניים שלדעתי הם מאוד מאוד חשובים. זהו, בינתיים. תודה. תודה לך. כן, לשים לב לאיך, מה אני מקבל, מה אני מוכן לתת, איך אני מקבל, איך אני נותן. הייתי מוסיפה גם את הספרות הנוספות, מה מידת האמון שלי בתהליכים, בעצמי, בלקבל את האחר,
שזה הנצח, וכמובן גם איך אני זורם עם כל התהליך הזה. כשאני מקבל, אז אני מקבל ברצף, או שבהפסקות, ובין לבין אני צריך ללכת לנוח, לקחת מנוחה ולהתבודד. מעומס האירועים, בדיוק. בגלל העומס. אז אנחנו רואים בעצם שארבע המתנות קשורות כאן בתהליך הזה, של החסד, גבורה, נצח והוד, וכשאנחנו מצליחים ליצור את זה בצורה מאוזנת, שאנחנו מרגישים רגועים ושלבים בתוך התהליך, אנחנו יוצרים את התפארת, כן? שזה בעצם, לשם זה אנחנו מתכנסים, זה הייעוד שלנו בעולם, זה לפאר את הבריאה שנקראת בן אדם, אנושות, ואנחנו עושים את זה דרך הבלנסים, למצוא בלנסים, מתי אני מכיל, מתי אני נותן מעצמי, עד כמה אני מסוגל לקבל, איך אני מגדיל קצת, עוד קצת את היכולת שלי לקבל את עצמי וגם את האחר, גם במצבים שאני רואה את עצמי או את האחרים, בקושי שלנו. אז זו הזדמנות מצוינת בעצם ליצור איזו התרחבות, כמו בנשימה, שאני לוקחת את האוויר, הריאות שלי, השרעפת מתרחבים, אז ככה גם בעצם בתהליכים שלי בתוך הקהילה. נדרש לקחת אוויר, להרחיב את היכולת שלי לנשום, כן? לנשום את עצמי ואת הסביבה שלי. כן, וזה בעצם התהליך שאנחנו מתבקשים לעשות פה, בעולם הזה. כל הזמן לשים לב לזה ולנשום את זה. אז תודה שי. תודה. אני אשמח להמשיך. כן. אז אני מאוד התחברתי למה שאמרת על האיזונים האלו אני שומעת מקוטע. כן, גם אני שירה, האינטרנט שלכם כנראה קצת מקוטע. זה לסבל ולאופטימיות. אתם שומעים אותי? את נשמעת מקוטעת. אוקיי, אז רגע שנייה, אני רק בודקת. אני אשים את זה בהוט ספוט. גם שי היה נשמע מקוטע? בואי ננסה. אתם איתי? עכשיו כן. אוקיי, זה עובד עכשיו? כן. יופי, אוקיי. אז קודם כל, מה שאמרת מקודם כתגובה למשה, אני לא יודעת אם מה שאני הולכת להגיד זה כזה המשך של זה, משהו קצת שונה או בדיוק אותו דבר ממה שאת אמרת, אני פשוט מה שנכנס עכשיו משהו אחר יוצא. אבל אני מרגישה שבאמת יש כזאת נטייה לפעמים אנחנו נוטים לראות את הסבל והכאב והקושי, ולפעמים אנחנו נוטים לראות את האופטימיות והטוב, וזה כאילו אפשר לבחור בזה ואפשר לבחור בזה, ואז יש את הסוויט ספוט הזה, שבעצם אפשר לחבר אותם ולתת לכל הדברים באמת לחיות ולהתקיים במקביל. וכשזה משהו אישי, אז כאילו זה האתגר של כל אחד שחווה משהו, מישהו חווה איזשהו טראומה, איזשהו אתגר או קושי בחיים, והם יכולים או ללכת לכיוון הזה או ללכת לכיוון הזה, או למצוא את האיזון ביניהם.
ועכשיו אנחנו באיזשהו הזדמנות אדירה שאנחנו כקולקטיב חווים משהו בעוצמות מאוד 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 גבוהות, ובמקביל לזה אנחנו חיים עם החיים הפרטיים שלנו, עם החיים האישיים שלנו, שהם לא עם פחות אתגרים ממה שהם היו לפני חודשיים. אנחנו פשוט ממשיכים עם כל האתגרים של החיים האישיים, לצד משהו ענק ועוצמתי שקורה באופן קולקטיב. אז יש עכשיו ריקוד מאוד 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 גדול של מלא מלא חלקים, כי זה גם ההתמודדות האישית שלי עם הדברים שקורים בחיים שלי האישיים, זה גם ההתמודדות האישית שלי עם מה שקורה בקולקטיב, וזה גם ההתמודדות הקולקטיבית עם מה שקורה לכולם ביחד. ומכיוון שכולם עוברים כל כך הרבה, גם ברמה האישית וגם ברמה הקולקטיבית, אז יש הרבה שיקופים ומראות שקורות בתוך הדבר הזה, וזה נהיה מין כזה hall of mirrors כזה, מין כזה פרוזדור עם מלא מלא מראות, שפתאום זה לא רק שהסיפורים האישיים שלנו נוגעים, ואני יכולה לדבר איתך שלומית ולשמוע משהו ממך ולקבל והפוך, או איתך נעמי ועם כל אחד, אלא שאנחנו ממש יוצרים פה מראות, כאילו הרשת נהייתה רשת של מראות שהכל משתקף, ויש מלא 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 תנועה בין הסיפורים האישיים של כל אחד, כי אנחנו כולנו חווים גם את הקולקטיב וגם את האישי בבת אחת. ויש עכשיו גם הזדמנות מאוד מאוד גדולה, אדירה אפילו, באמת סוף סוף לתת לכל הדברים להתקיים במקביל. כי יש גם מקום לכאב ולסבל, ולא צריכים להנמיך את הכל פה של הכאב והסבל, כי הוא קיים ואפשר לדבר אותו. וגם יש את המקום של האופטימיות והביחד ואנחנו לא לבד, ולא צריכים גם לא להנמיך את זה וגם לא להגביר את זה, אלא לתת לזה קול. ואלו גם נותנים, הם גם מראים אחד של השני, גם הסבל וגם האופטימיות, גם הקושי וגם ההזדמנות, כאילו הכל באמת ביחד. ויש משהו מדהים בזה שאפשר להכניס את כל הצדדים האלו לקיום, ואז מכיוון שאנחנו כולנו חווים את זה בעוצמה כל כך גדולה, אז גם שאנחנו לא צריכים להשקיט את הקולות שבנו, אנחנו גם לא צריכים להשקיט את הקולות של אחרים, אנחנו גם יכולים להכניס את הלקחים ואת המראות ואת השיעורים שאנחנו מקבלים מבחוץ, וגם להרגיש בנוח ואפילו מוזמנים להוציא את השיעורים שלנו החוצה. אז הקהילתיות שקורית פה זה שיש באמת קריאה לשתף ולשקף, כי ככה אנחנו באמת מתקיימים ביחד ומנווטים את כל הדבר המאוד עוצמתי שקורה פה. אוקיי, אז זה עולה, וגם רציתי להקריא משהו שכתבתי ממש ברגעים לפני הפגישה הזאת, ממש כתבתי את זה תוך כדי ששכבנו ושמענו הארי פוטר. קטונתי מלהיאבק עם המציאות, מפני שאני יודעת היטב שאין בזה יעילות, אך לפעמים נפעמת ממראה עיניי. האם כל זה באמת מתרחש בחיי? וואו, שירה תודה. באמת אנחנו הרבה זמן השתמשנו במושג תודעת הקריסטל, או שאנחנו עכשיו בתקופת הקריסטל, ובאמת הסברת את זה מאוד יפה כשדיברת על ההשתקפויות והריבוי הזוויות האלה, שזה בעצם 360 מעלות של זוויות, או אולי יותר, הרבה יותר, ובכל זווית שנסתכל אנחנו יכולים לראות משהו אחר, אבל התודעה היא תודעה של קריסטל. וככה באמת הגדירו לנו את זה, שאנחנו נמצאים בעידן הקריסטל, תודעת הקריסטל. אז תודה. כן. עוד שאלות, התייחסות, מחשבות.
היי לכולם. היי. זה מעניין מה שאמרת, גם שירה ושלומית. זה ממש משהו שאני עושה לאחרונה בקליניקה עם מטופלים שלוקחים משהו בתוך החדר, שמים פתק או משהו שמייצג, ואני שמה כריות מסביב לדבר. אני מבקשת כל פעם לעבור לעוד כרית ולחוות זווית אחרת. וזה כזה הזכיר לי נורא יפה ההסבר על המראות ועל ההשתקפויות, וגם איך אם אני עומדת ממול, גם על כרית ממול, איך זה גם משפיע. אפרופו נירוני מראה, שמישהי שלחה לי TED טוק על זה, על נירוני מראה, איך שאנחנו בעצם מהדהדים, מרגישים את האחר. ותוך כדי שאנחנו כזה בזום, אני בקשר עם נוי, קצת עזרתי לה, ואם אני לא מנתקת את מה שקורה כרגע, אני קראתי שעכשיו כתבו שהציפו את מנהרי החמאס במי מלח. באמת? כן. וכל מיני דברים קרו הערב, מאוד מורגש, מאוד מסביר לי את כל מיני חוויות שהיו היום בערב, וגם אני פתחתי לעצמי את הספר, כלומר קלף, ופתחתי פחד ובלבול. ואני חושבת שהדבר שהכי חשוב זה כשאנחנו מרגישים תדר, זה באמת לעשות את העבודה ולהבין, זה לא רק שלנו, זה לא רק הפחד והבלבול שלי. אני חושבת שמתאפשר לי להרגיש את זה, כי אני גם מכירה פחד ובלבול, וזה חלק ממני, אבל זה לא רק שלי. ואני חושבת, דרך אגב, משה, אני חוזרת למשה, שזה מאוד עוזר לי, ובדיוק אנחנו גם, אני ומשה, התכתבנו ודיברנו על, לפעמים יש תחושה כזאת, ואז יש תחושה כזאת, וזה כל הזמן בתנועה. וכאילו לא להיבהל גם מאלה, שזה גם עולה, זה גם יורד. זה כזה תמהיל של מחשבות ממה שכולם פה שיתפו. כן. כן. זה, זה מאוד נחמד שאת מספרת שבקליניקה את ממש נותנת לבן אדם לשבת כל פעם במקום אחר ולהתבונן על הדבר, על החפץ מזווית אחרת, אז זה מאוד ממחיש את הדבר הזה, את ריבוי הזוויות, אז רעיון מאוד... וזה גם כאילו, גם זה ממש ממחיש, אוקיי, כרגע אתה מסתכל מנקודת מבט שלך, בוא ניקח מבט נקודת של מישהו מעורב בסיפור, או של מישהו זר מהצד שיראה את הסיפור, או איך לדעתך אני מסתכלת על הפתק הזה, הדבר הזה שאנחנו מסתכלים באמצע. זה כאילו לפתוח לבן אדם ממש, לעשות אימון במוח של איך אפשר לפתוח את הזוויות ראייה שלנו, כי אנשים מאוד מתקשים עם זה, במיוחד בתקופה הזאת, שכל מרגיש כל כך פצוע וכואב. כן. בכל מקרה צריך תרגול. אנחנו לא נולדנו עם כל כך הרבה זוויות, אולי כן נולדנו, אבל צמצמנו והצטמצמנו במהלך כל ההתגלגלויות, שהיום אנחנו ממש מתרגלים את זה. זה לא מספיק לנו לדעת שזה ישנו, וזה לא הולך כל כך בקלות, זה לעצר, זה להרגיש את האחר, להיות איתו, לחשוב איתו, מה עובר עליו,
איך אני יכולה להכיל את מה שעובר מהזווית שלו, ואז לראות את זה מעוד זווית ועוד זווית, אז כן, זה מורכב. אוקיי. אז עוד מישהו ימסור משהו, יעביר, ישתף. אני בתחושה שלי, בחוויה שלי, אנחנו צריכים, אני מרגישה שאני צריכה, אז אולי זה גם מתאים לאחרים, איזה דקה, שתיים, לנשום את המחשבה הזאת שעלתה כאן כרגע, של כל כך הרבה זוויות שמשתנות ומתחלפות כל שנייה, וכל הזמן זה מידעים שמגיעים מכל מיני מקומות ביקום, ועל כדור הארץ, ומאנשים, זה המון, זה המון. ובתוכי, באותו זמן. בדיוק. והתגובות שלי אל הדבר הזה. אז בואו ניקח כמה דקות, ואולי תוך כדי גם יעלה איזה דיבור שההדרכה תיתן לנו. תוך כדי אני רוצה לשתף שהתחלתי בלעצום עיניים וראיתי איזושהי קרן אור, ואז נהיה חושך, ואמרתי לעצמי, התחלתי בעצם בדיבור פנימי עם עצמי, ואמרתי לעצמי, רגע, את יכולה להחליט עכשיו לשנות את המבט, להפנות את המבט למקום אחר, וכששיניתי את המבט, פתאום שוב ראיתי אור. אז יש לנו את היכולת במוח שלנו לתת לעצמנו את ההנחיות האלה, כן? לעשות מין דיבור פנימי עצמי שלנו, כחלק מההתמודדות עם התהליך של חושך ואור, כן? של לראות סבל ולראות יופי, וכשאני נושמת לזה ואני נמצאת שם, תר לי גם לדבר עם עצמי ולהפוך את זה גם למשהו אחר. קבוצה יקרה, 10 אתם היום, כאחד חוד החנית. כאחד המאיר ומשפיע על כל הקורא מסביב. אחד המכיל את כל אותן מראות, את כל אותן זוויות אשר דיברתם בהן. וכיצד אני לוקח או לוקחת כל אותן זוויות
ומצליחה להעביר לצינור אור אחד. לצינור אור מוזהב, המאיר. כל אותן זוויות שחלקן חשוכות וכואבות ומבלבלות, נשלח אהבה, נשלח חמלה לאותם חלקים בתוכנו, לאותן שברי מראה אשר מראים את אותו בלבול, כאב, תסכול, חוסר ישע, עיבוד הקרקע, אותה אהבה, אותו אור, אותם קרני זהב שאנו שולחים לאותם מקומות בתוכנו, מייצרים אט אט קרקע יציבה ובטוחה, ומתוך הקרקע צומחות להן קרני אור מוזהבות, צומחות ומתפתלות ונשלחות לכל כיוון, לכל עבר. אותה קרקע רוכשת היא, מתמלאה ומתרוקנת, אך אותן קרניים שצומחות משרישות שורשים אשר מייצבים את אותה קרקע ושומרים על איזונה. השורשים ממשיכים להתפתח בתוך האדמה, והצמיחה ממשיכה לצמוח מעל פני האדמה. משתלבים כל השורשים המוזהבים, המוארים, מתחת לפני האדמה, ומשתלבים הענפים, הצמרות, וכל הצומח מעל פני האדמה. במין ריקוד שקט, יציב, בעל זרימה קבועה, המשיכו לראות ולדמיין עד שתראו כי הקרקע
הופכת יותר ויותר יציבה וזהובה. והצמיחה יותר ויותר שזורה אחד ואחת בתוך השני או השנייה. והשורשים יורדים מטה מתוך האדמה, ממשיכים לרדת למרכז כדור הארץ. ונפגשים שם כל השורשים, מתאחדים לכדור אש היצירה. שבכל פעימה משתחררת אנרגיה אשר עולה בשורשים, עולה בגזעים, בענפים, והכל זוהר ופועם. והיה כעת שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן בעיתו, ועלהו לא ייבול, וכל אשר יעשה יצליח. זה בעצם עץ החיים, התיאור של עץ החיים, ופשוט באמצע בא לי לשיר את השיר שלנו ששנים לא שרנו אותו. והיה קץ, בואו תצטרפו אליי, אבל תפתחו את המיקרופונים. והיה קץ, והיה קץ, והיה קץ שתול על פלגי מים, והיה קץ שתול על פלגי מים. אשר פריו ייתן בעיתו, ועלהו לא ייבול, וכל אשר יעשה יצליח, ועלהו לא ייבול, וכל יעשה יצליח. הקצב, זה הכי חשוב. בגלל שאנחנו בכל אחד צורם, כן. אבל לא נורא, הכוונה הייתה נהדרת. פעם הייתי שומעת את זה כל פעם שהייתי נכנסת לקליניקה. שכחתי. מיכל, תודה רבה על ההדמיה, היה מקסים.
האם יש עוד מישהו שרוצה לשתף? היי, טוב, משה. אני דיברתי בהתחלה, ואני אשמח להגיד רק כמה מילים. במהלך, כשעצמנו את העיניים, בהתחלה היה שחור, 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 ושמעתי את מיכל מדברת, לא שמעתי מילים או תיאורים ודברים כאלה, אבל הייתה איזושהי חוויה של אדמה שחובה כמו רעידת אדמה כזה, של חוסר נוחות, שהיא פורקת איזושהי אנרגיה, ואז ראיתי כמו זרעון קטן בתוך האדמה, שאם לא יקרה המקום הזה, או שהוא ירגיש בחושך ובאי נעימות הזאת ובסבל הזה או בבדידות הזאת, אז זה לא ידחוף אותו להוציא, ואז באמת יצא כמו גבעול קטן ויצא מהאדמה והתחיל לפרוח. אז הרגשתי מאוד עצוב במהלך הזה, כי הרגשתי את העצב מאוד חזק שמתקיים מתחת לאדמה, אבל גם כן שהמקום הזה מוביל לאיזושהי פריחה. אז קיבלתי תשובה גם כן למה שאמרתי בהתחלה. כן. איך להתמיר את אותם תחושות ודברים שאתה הרגשת. נתנו לך את הכלי. וזה כל כך רלוונטי להרבה קהילות עכשיו בדרום וגם בצפון, שהאדמה שם נחרכה, וזאת תהיה הדרך להתרומם מהאבל הגדול הזה. הלוואי שנוכל להעביר את האנרגיה הזאת הלאה, להדהד אותה לעוד אנשים שיוכלו להרגיש אותה. כן, אז עוד מישהו משתף? טוב, אז נסכם את המפגש בעצם. בעצם המפגש הזה היה כולו מוקדש לקיימות, להתקיימות, כן? לאיך להמשיך להתקיים בהבנה שדרכי עובר משהו, גם דרך האחרים עובר משהו, ואיך אנחנו ביחד יוצרים את המשהו הנוסף, שבעצם הוא יכול מצד אחד לקחת אותנו לתחושה של כאב וסבל, אבל מצד שני הוא יכול גם להרים אותנו ולבנות את הדבר הבא, הדבר החדש, הצמח החדש. הזכרת לי משהו ששמעתי על חנוכה, שזה רלוונטי. בעצם כשאנחנו מדליקים את הנרות, חנוכה זה לעורר את ההודיה בתוכנו. אז יש 3 שלבים להודיה. שלב ראשון זה להודות מובן מאליו, כן? על מה שיש לנו, מה שנוכח בחיים שלנו, ביום יום שלנו. דבר שני זה להודות על מה שאנחנו מבקשים להביא לחיים שלנו, אבל שהוא לא, שהוא בשביל הכלל, שהוא לא רק בשבילנו, אלא משהו שאנחנו מבקשים בשביל הנתינה שלנו. והדבר השלישי זה להודות דווקא על הקשיים, להודות על השיעורים שמגיעים אלינו. כי גם אם אנחנו לא מבינים כרגע למה זה פה, או למה אנחנו ככה חווים את זה, אנחנו יודעים שהכל מדויק ויש להכל סיבה, ואם זה בא אליי, זה בא אליי בשביל לעורר אצלי משהו. אז להודות על הדבר שבא לעורר אצלי, גם אם אני כרגע עוד לא מבין או מבינה מה זה בא לעורר. אז 3 חלקים חשובים להודיה.
מקסים, מקסים ותודה, ומקסים גם לסיים בזה. גם חיבור אל חנוכה וגם אל ההודיה, וכן, שנדע באמת להודות, ושנצליח להודות על הטוב, על הממלא, וגם על החיסרון, בתוך החיים שלנו האישיים, וגם בחיים של הקולקטיב. אז תודה, זכינו בעצם לראות את הקיום דרך העיניים של הקהילה שלנו, המשותפת. אז לילה טוב. לילה טוב, תודה לילה רבה. טוב. תודה רבה, מיכל, רבה. תודה שלומית, תודה להדרכה, תודה לכולם. חג תודה שמח, רבה. תודה רבה, שלומית ומיכל ולכולם. כולם, תודה. תודה לכולנו.